בתוך יער די מוזר מעופפים הנועזים מי זה מתקרב? מי זה פה עורב? בואו לעזור בואו ונשמור ביחד תן לטבע יד וכוח תן ליער עד לפרוח שיר את שיר היער בקול גדול בואו נשמור על החלום על פרח ועל עץ מים זורמים רוח נעים או מאחורי ההר בתוך היער עפים אדום שתוק כבר! אתה רוצה שיגלו אותנו? אין כאן כלום. מה זה חמי? מה? נשמע ממש כמו נחש ארסי. טדה! זה מוצא חן בעיניי, זה מוצא חן! בוא נלך, חמי, אני קצת עצבני. טוב, בסדר, בסדר, אבל אבא את הקופסה איתך. יש לי רעיון! נהדר! היי! חמי! חמי! חכה לי, חמי! זה די קשה כשאי אפשר להשתמש בכנפיים, נכון? זה קשה יותר כשהחברים שלך צוחקים ממך. זה בצחוק, תורך גש. הקשיבו. זה נשמע כמו... חיליק. אם זה חיליק, הוא במצב רוח רע מאוד. בואו. הביטו שם למטה! וואו! או, זה נראה כמו דם! אוי, זה סוג של ערס! נחשים, הם הגיעו מחוץ ליער! ייתכן מאוד! אני שונא נחשים! פעם חיליק נשך אותי והתכסיתי בנקודות אדומות במשך כמה ימים! אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אילו נחש בגודל כזה היה נושך אותי! נחשים ענקיים, מכוערים, אדומים וארסיים. מה? ארסיים? כן, וגם רגזנים, הימלטו על נפשכם, מהר! השיניים, השיניים! והעיניים הקטנות והרעבות, לא אוכל להרדם שבוע, הצילו, הצילו! אני מציע שנסתלק מכאן. רעיון מצוין. נכון, חייבים לחזור ולהזהיר את כל האחרים. הטיפשים האלה, הם חושבים שהיער מוצף בנחשים. השיניים, השיניים. נחשים אדומים גדולים, איך סידרנו אותם? ועוד איך, סמי? ועכשיו נפנה לחלק השני של התוכנית הנפלאה שלי. יש לי תפקיד חשוב? אתה חושב שהתפקיד שלך בחלק הראשון היה חשוב? כן. לא. הבא את הקופסה. קוראים לי חיליק, הנחש החלקלק, אני תמיד נכון לכל משחק.
שיניים ליחדות וזנב מחודד, אז פנו לי את הדרך כי אני מיוחד. צ'יקי צ'קה, צ'יקי צ'קה, צ'יקי צ'קה, צ'ק. הוא, זה נפלא, אני מוכשר. אני זוכה לי על גחון למעשה, אני גאון, אני חלק וערמומי וגם נמרץ ועקמומי. זומן מזימות ומתכנן תוכניות, אם תסתכלו עליי תיבהלו בוודאי. צ'יקי צ'קה, צ'יקי צ'קה, צ'יקי צ'ק, צ'ק, צ'ק. התבלבלתי. חיליק, הנחש החלקלק, מה אתה מקשקש שם ועושה לי חור בראש? תפסיק לרקד ולזמזם ותן לי ינשוף מסכן לנמנם. אוף, ינשוף בן מתושלח, עבד עליך כלח, פרוס הכנפיים והתרומם לשמיים. לעוף מפה? למה לי לעוף? נחשים, שוב, נחשי השני, לי הם קרובים ולא יזיקו, כל האחרים מוטב שאת כנפיהם ישיקו. האם אלו הם נחשים ארסיים? וואו, מאוד ארסיים, אבל אני לא דואג, הם יעבדו בשבילנו. בשביל מי? בשבילי ובשביל השותף שלי. האם השותף שלך הוא במקרה ידידנו הוותיק חמי השואל? שוף וחכם, מגיע לך חרוז, הפעם צדקת במאה אחוז. נחש ארמומי שכמוך, מפחיד אותנו בנחשים, אה? אתה כבר מסתלק? צעד נבון, הנחשים האלה הם גדולים. גדולים? אני בטוח שהם ענקיים. להתראות. אני עוד אחזור. אל תשכח, הנחשים האלה יכולים לטפס גם על עצים. אוף, אני לא מצליח, אני חייב לחכות עד שיופיע אחד מהדובונים כאן. שכמוך, סיפרת לו שאני השותף שלך? הוא קצת איתי, אבל לא טיפש, הוא יתחיל לחשוד. אני מצטער, חמי, אבל אני בטוח שהוא לא ממש הבין את הכל באמת. אני מקווה שלא, לטובתך. איך נתקן עכשיו את הנזק? או! חבית, קופסה, פחית, מה אתה רוצה, המפקד? רק תגיד ואתן לך, מה אתה רוצה? אותך. אותי? אתה רוצה אותי? כן, יש לי משימה בשבילך. או, לפקודתך מפקד. או, מישהו חייב להיות בבית. אני מקווה שנחשי השני לא יתנחלו עליהם בשנתם. שוב חיפשתי אחריך בכל היער. באמת? למה? נחשי שני ענקיים מקיפים את העץ שלך. מה? מפלצות חלקלקות שכמותן. לא אתן להם. סמי, יישאר כאן ועזר את הדובים מפני הנחשים, מבין? בסדר, בסדר, רק יזדרז. נחשים על העץ שלי? אני כבר עלה להם לחצופים, ועוד איך. תסתלקו מכאן עלוקות מרושעות וערמומיות לפני שארצוץ את ראשיכם במקורי החד. השטח נקי, נראה שהאיום שלי פעל באופן מפתיע. מה זה? תשחררו אותי! היי, נו נלצן, הצילו! וזה יפה לול נגזי. אף אחד לא ראה במו עיניו את הנחשים האלה? לא, אבל ראינו את העקבות ואת הארס שלהם. אני חייב לחקור זאת. הישארו כאן כולכם. זו פקודה. יכול להיות מסוכן, צור. נכון, אני מעדיף לעמוד בפני סכנה אמיתית מלחשוש מפני סכנה דמיונית. אם לא אחזור עד שהשמש תרד מעל העץ ההוא, חפשו אחריי. בסדר, אבל שמור על עצמך. אם זה הארס שלהם, הוא חייב להיות קטלני.
מי אתה? צא משם מיד. איבדתי את עקבותיו. בואי ננמיך. צור! צור! מה אתם עושים כאן שניכם? לא רצינו שתצא לבדך. בפעם הזו אני לא כועס על שלא צייתתם לי. טוב יותר. הם התנפלו עליי מאחור, אתם יודעים, אחרת הייתי... אני מבינה, היה להם מזל הפעם. נו, טוב, אני כבר לא כל כך צעיר. היי! מה? היי, מי שנמצא שם, הצילו, הוציא אותי מפה! שוף. תודה רבה, צור, הגיע הזמן. ראית את הנחשים הללו? לא, אבל שמעתי אחד שהסתתר בדשא, ואולי בכלל אינו נחש. מה? אני לא רוצה להטיח האשמות לפני שתהיה לי הוכחה. אני הולך לברר את הנושא הזה. נלך איתך. כעת היער אינו מקום בטוח לשום יצור. חוץ מבשביל חיליק והשותף שלו. חיליק והשותף שלו? והרי התחזית. היום יהיה בהיר, מחר יעשה מעונן, עם ממחות לקבלת תלוש המשכורת הבאה. כל הנשיפה שמשמיע בקבוק התרסיס מזכיר לי תמיד נחש זועם, הנושף לאות הזהרה. וזו אכן הזהרה. זה קולם של כימיקלים מסוכנים הנקראים פלורוקרבונטים, המשתחררים לחלל האוויר ויוצרים חורים באטמוספירה שלנו. מה? הם משמידים את שכבת האוזון, המגינה עלינו מפני קרניים על סגולות המגיעות מהשמש. בלי הגנה זו, אנו, בני האדם, כמו גם כל היצורים החיים עלי אדמות, נסבול מבעיות בריאות חמורות. אני, סמי, איפה אתם? עלינו להיות אסירי תודה שממשלות העולם הסכימו בזמן האחרון להפחית את ייצור הפלורוקרבונטים בחצי בעשור הקרוב. תודה, גברתי, וכעת דבר המפרסם. מה? מה? הצעצועים הקטנים שלי מסוכנים? לא ייתכן, חיליק, אתה חולם. בכלל לא, שמעתי את זה בטלוויזיה. במחלים יש הרבה פלורוקרבונטים והם מסוכנים לכולם. אם אמרו את זה בטלוויזיה, זה בטח רע מאוד. תקשיב, חמי, סמי צודק, לא כדאי הם תרסיסים להתעסק. אני לא צריך ממך אזהרות ולא שורות מחורזות. הדבר הזה הוא בסדר גמור, ואני אוכיח זאת. נו, אתה מרגיש יותר טוב? רואה? עד עכשיו הכל בסדר, אבל היצורים האלה יכולים להופיע בכל רגע. אם הם יופיעו שותפי, תהיה בצרות, מפני שהחלק השלישי של התוכנית שלי הוא לרסס אותך, חיליק ידידי. אותי? בוא, פולש אדמדם. המעופפים הנועזים לא יניחו לך לגרש אותם מהיער בלי שילחמו. עכשיו אתה נשמע אמיץ וגיבור, אבל כשננצח אתכם, אל תישאר מאחור. אתה כלל לא מפחיד אותנו. מזה בדיוק חששתי. וגם לא אף אחד מהחברים שלך. מוטב שלא תהיו כל כך חוצפנים, אחרת תקבלו מהשותף שלי, מהשותף שלי... מנה? כן, בדיוק, מנה. תודה רבה. הנחש הזה מזכיר לי מישהו מאוד מאוד מוכר. גם לי.
האם אתה מכיר במקרה את הנחש היחיד המתגורר ביער חיליק החלקלק? לא שמעתי מעולם את השם הזה. נעשה לי חם. אני חייב לזו... יש איזו בעיה, אדוני נחש השני הנכבד. לא משהו רציני, אני מקווה. זהירות! רואים? הפולש הזה אינו מסוכן יותר מחתלתול. לא! אני שונא מים! אני שונא שקרנים! חיליק? חיליק, ועכשיו אולי אתה תספר לנו מה באמת קורה כאן. כן, בוודאי. איזו תוכנית נהדרת. תוכנית? איזו תוכנית? חכה רגע. דבר כבר. אמרתי לך מי שהפלורוקרבונטים במחלי התרסיס הם מסוכנים, אבל הוא לא הקשיב. אני בטוח שהם מתקיפים את האוזון ברגע זה, בדיוק כמו שאמרו בטלוויזיה. מה? הסבר לאט, מה מסוכן ומה זה אוזון? האוזון נמצא באוויר, כשחמי לוחץ על מחלי התרסיס הם נושפים כמו נחשים, הם אוכלים את האוויר, ואז חמי ריסס אותי ואצ'ו! אני עדיין לא מבין מה כל הסיפור הזה על מחלי התרסיס. אתה מתכוון שאין כלל נחשי שני? לא, לא, לא. רק מחלי תרסיס מלאים בחומר אדום שנקרא פלורוקרבונטים. ובתוכנית הטלוויזיה אמרו שהפלור, איך שקוראים להם, הם מסוכנים? כן, בטח. הם שם אמרו שזה גם פוגע בבריאות הצמחים והחיות. אנחנו חייבים למצוא את חמי וסמי ולקחת מהם את מחלי התרסיס הקטלניים הללו. בואו אחריי, יש לנו משימה חשובה. רציתי כל כך לכולכם להועיל, במקום זה השתתתי והתנהגתי כאביל. אני חושב שנוכל לסלוח לך על רגע החולשה, חיליק. מה שסיפרת לנו יכול להציל את היער מסכנה נוראה. אתה חושב שיהיה גיבור? ובכן, לא בדיוק, אבל לא תישאר מאחור. הוא קלקל הכל. מה נעשה? פוץ! ומה בנוגע לקופסה? שחק את הקופסה! תודה לאל! התפצלו! תמצא לך שיח משלך, מפקד! סמי, אני לא משחק! אני מתחבא! הנה הוא! הנה לכם! סיכוי חמי, היא קנה. לעולם לא. נו טוב, מה לא עשיתי בסדר הפעם? בין שאר הדברים שעשית, סיכנת את היער בשימוש שעשית בתרסיסים שלך, וסיכנת את בריאותם של כל הצמחים ובעלי החיים ביער, ועוד הייתה לך החוצפה לרסס אותי בגועל נפש האדום הזה. זה הכל, אז מה אתה רוצה ממני? כעת מתחילה בשבילך העבודה הקשה. מה? עבודה? כן, עבודה. אתה תשטוף בעצמך כל טיפה של החומר הנורא הזה שפיזרת ביער מקצה ועד קצה בעזרת זה. ואתה תתחיל בכך עכשיו. כל הכבוד, צור. חששתי שתגלה כלפיו רחמים. שוב, כשמישהו מנסה לפגוע בבית שלנו, אין מקום לרחמים. סמי, אתה כאן?
חמי מנקה, סמי נעלם כרגיל, זה הזמן את הטלוויזיה להפעיל. אוג, מלחמת הגפים הולך על ניצחון. זהו קרב הענקים הגדול ביותר בהיסטוריה. אוג, מלחמת הגפים מפעיל את הפנול. מונח עזרה! ולא ישחרר את הענק גוליאת. גוליאת מתפתל, אוג לוחץ חזק, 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 הודף את גוליאת אל החבלים, ומה קורה עכשיו? ומה קורה עכשיו? זהו זה, גוליאת למטה, ואוג מלך המתגרפים הוא עכשיו אלוף העולם באבקות חופשית! זה היה נחמד, אבל לא הייתי מנסה את זה לעתים קרובות, חמי עלול לחבב את זה. מקום החבו מצוין, נכון? כן? בהחלט הצלחת להפתיע אותי. זה יבש עכשיו, זה לא ירד. זה ירד לפני שתלך הביתה. תראה, מה קורה שם? גשם! גשם נהדר! הוא שוטף את הכל! כמעט הגעתי לא להציץ. טראם! ספגטי ברוטב עגבניות כמו שאתה אוהב. מה קרה, פקד? אין מספיק רוטב? מה? יש יותר מדי! אבל אני לא מבין, הפקד! אני לא מבין! זה אדום, טיפש כמוך, אדום, אני לא רוצה לראות את הצבע הזה לעולם, ברור? בסדר, בסדר, הפקד בסדר. משונה, כשחמי ריסס את כל האזור בצבע אדום, יכולתי להישבע שזה הצבע החביב עליו ביותר. ומאחורי ההר, בתוך יער די מוזר, מעופפים הנועזים. מי זה מתקרב? כי זה פורב. בואו לעזור, בואו ונשמור ביחד. תן לטבע יד וכוח, תן ליער עד לפרוח. שיר את שיר היער בקול גדול. בואו נשמור על החלום, על פרח ועל עץ. מים זורמים, רוח נעים, או מעט